נושא מחיקת וילן והכנת ממשקים להקצאה חדשה. אנחנו רואים כאן טבלת וילנים, ואני רוצה וילן 35 למחוק ולהכין ממשקים מ-13 עד 24 להקצאה חדשה. אז צריך לעשות כמה פעולות. קודם כל בוחרים טווח ממשקים ששייכים לווילן לא רצוי. Interface Range מ-13 עד 24 ולבצע פקודה No VLAN 35. אנחנו בודקים Show VLAN. אני רואה שאין VLAN 35 אבל גם אין ממשקים. Conf-T, אני משייך את הממשקים שנעלמו ל-VLAN 1 ובמקרה הזה אני הולך להכין ממשקים להקצאה חדשה. אז Interface Range מ-13 עד 24 Switchport Mode Access Switchport Access VLAN 1. אני בודק Show VLAN ואני רואה שממשקים שייכים לווילן מספר 1 ועוד פעם אפשר לעשות חלוקה ולהקצות לווילנים חדשים. תודה ונתראה בנושא אחר.